dans mon rêve, ça et ça va. Puis, j'avais 7 dollars, j'avais 7 dollars. Ah, le rêve de Taïonim, c'est le moi, il y a une série. Mille familles. Misérable, il clique pas. L'œil. Misérable, il poque. L'œil. לא יודעים, לא יודעים. מישהו רוצה לשיר? כן. מובחן. אוי, אבא, רע, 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 שיש בו רע, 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 דצפיקים ופושקש, משחקים בכדור, יכנס לנו במגרש. הם הרשום ושם את נוח, לא חיים שהיא אוהבת, את ליאור המדריך. הידו היא מסתובבת, אם צריך או לא צריך. לא רוצים לישון, רוצים להשתגע, לא רוצים להלם בלבנות.